comes the sun, little darling. Here comes the sun, I say, it's all right. It's all right. כל מי שיש לו ביקורת על מדינת ישראל, שיבוא כאן ויראה את ישראל האחרת. ישראל האצילה ביותר, האוהבת ביותר, האכפתית ביותר. אני גאה להשתייך בישראל כזאת. מה שלומך, מתנה? סיניה. בינינו, מה החלום גדול שלך? החלום הגדול שלי תלוי, הוא קשור. בתפקיד שאני ממלא, והחלום שלי הוא קודם כל להבטיח את העתיד שלנו. Shalom organization brings help and hope to all parts of our society. אפרת ומתנאל עשו היסטוריה קטנה, הם בעלי הצרכים המיוחדים הראשונים בארץ שמחזיקים בתעודת עיתונאי. מי אתה רוצה לפגוש? אני רוצה שגלעד שליט יחזור הביתה. מה היית עושה בשביל לשחרר את גלעד שליט? צריך לעשות את הכל, אבל צריך לזכור. שאסור להגיד את זה, שאם נגיד את הכל, אז המחבלים כל פעם יבקשו יותר ויותר ויותר. הלוואי, ליום יצמח מתוך סופה גועשת. הלוואי, ולא תובד לא רע. כאן אפרת ומתנאל. גלעד שליט חזר הביתה. המדבר יצמיח עשב דשא. הלוואי, ועוד נשב בצל. אתם מתרגשים? כן. הם בטח יותר מתרגשים. כן, ברור. והיה לי חלום, וחלום להגשים שאתה תבוא ונרגל אותך. אנחנו מאוד רצינו, מאוד. שמח להגשים לכם את החלום. זה מאוד מרגש אותי. שלא נכרע ואיש אחי יוהר. הלוואי, והיפתחו שוב שערי גן עדן. הלוואי. Hey.